שלום לכולם, אני יובל ויחד עם שי אנחנו הולכים להציג בפניכם את הפרויקט שלנו בנושא חיזוי שכר בתחום מדעי הנתונים. הפרויקט בוצע במסגרת קורס מבוא לבינה מלאכותית והמטרה שלו היא לפתח מודל שיכול לנבא שכר בצורה מדויקת על סמך נתונים אמיתיים. אז קודם כל נתחיל בהצגת הבעיה. כמו שאתם בטח יודעים, תחום מדעי הנתונים מאופיין בפערי שכר משמעותיים וחוסר שקיפות. מועמדים שמנסים להבין כמה הם באמת שווים בשוק נתקלים בקושי כי אין להם גישה למידע מהימן. זה משפיע עליהם במשא ומתן על השכר ועל התחושה הכללית שלהם מול המעסיקים. מצד שני, גם המעסיקים עצמם מתמודדים עם האתגר של קביעת שכר הוגן, כזה שמאפשר להם להישאר תחרותיים ועדיין לשמור על שביעות רצון העובדים. החוסר במידע גורם לכך שעובדים רבים חשים תסכול מהפערים, ואילו מעסיקים עלולים להתקשות בשימור וגיוס עובדים. הפתרון שלנו לבעיה הזאת הוא פיתוח מודל חיזוי שכר שמתבסס על נתונים של יותר מ-16,000 משרות בתחום. באמצעות שימוש בטכניקות של למידת מכונה, הצלחנו לבנות מודל שמנבא את השכר על בסיס מאפיינים שונים כמו ניסיון, מיקום גיאוגרפי וסוג התפקיד. במהלך העבודה השווינו בין 5 מודלים שונים כדי לבדוק איזה מהם מספק את החיזוי המדויק ביותר. בשלב בחירת המודלים החלטנו לבדוק 5 סוגים שונים של אלגוריתמים ללמידת מכונה. Gradient Boosting, שהוא מצוין בזיהוי דפוסים מורכבים, Random Forest, שמסוגל להתמודד היטב עם נתונים קטגוריים, Neural Network, שמתמחה בזיהוי קשרים לא ליניאריים, Stacking, שהוא שילוב של כמה מודלים לטובת תוצאה מדויקת יותר, ו-Voting, שמבצע חיזוי על בסיס הצבעת הרוב של המודלים. לאחר שניסינו את כל השיטות, הגענו למסקנה שמודל הסטאקינג מספק את הביצועים הטובים ביותר, בזכות היכולת שלו לשלב חוזקות של מספר מודלים שונים. אבל לפני שמיישמים מודל כזה, חשוב לקחת בחשבון גם את ההיבטים האתיים. מדובר בנתונים רגישים מאוד, ולכן שמנו דגש על כמה עקרונות מרכזיים. קודם כל, פרטיות ואבטחת מידע. הנתונים שאנחנו משתמשים בהם צריכים להיות אנונימיים ומאובטחים כדי למנוע זיהוי של אנשים ספציפיים. דבר שני זה הוגנות ואי אפליה. חשוב שהמודל לא יפלה אוכלוסיות מסוימות ושישמור על שקיפות בקריטריונים לקביעת השכר. מעבר לזה יש גם השפעה חברתית. אם משתמשים במודל נכון, הוא יכול לעזור בצמצום פערי שכר ולתת לעובדים כלים טובים יותר לניהול הקריירה שלהם. ולבסוף, אחריות מקצועית. השוק כל הזמן משתנה ולכן חשוב שנעדכן את המודל באופן שוטף כדי שימשיך להיות רלוונטי ומדויק. אז מה גילינו עד עכשיו? הצלחנו להוכיח שמודל חיזוי שכר יכול להיות כלי יעיל ומדויק שמספק תובנות משמעותיות לשוק העבודה. באמצעות שימוש נכון בלמידת מכונה ושמירה על שיקולים אתיים, אפשר לבנות מערכת שתעזור גם למועמדים וגם למעסיקים להבין את מגמות השכר ולהתנהל בהתאם. בחלק הבא של המצגת שי יציג את ביצועי המודלים, הגורמים שמשפיעים על השכר וטווחי השכר לפי סוגי התפקידים. שלום לכולם, קוראים לי שי לוי, אני אדבר איתכם בעצם על הממצאים העיקריים של המודלים שניתחנו. בעצם ביצועי המודלים, באמת כמו שיובל אמר, הסטאקינג הוא המודל שהביא את התוצאות הטובות ביותר, למרות שבהשוואה לשאר המודלים הם גם הביאו תוצאות יחסית מדויקות ויציבות. יש מקומות שבאמת היה טווחי שכר שהם יחסית רחבים, אם זה בתפקידים מסוים שנדבר עליהם, וסוגים של תפקידים. וזה מבחינת הגרפים. יש לנו בעצם את העקומות למידה של כל מודל, אז ניתן באמת לראות שרוב המודלים כן הביאו בעצם כאילו עקומות למידה שהיא יציבה. כן, ה-Neural Network הביא משהו שהוא פחות יציב, עקומת למידה שהיא פחות יציבה, וה-Gradient Boosting וה-Random Forest הביאו עקומת למידה כן שהיא טובה. וניתן לראות באמת שבסטאקינג ובווטינג העקומת למידה הרבה יותר טובה, הרבה יותר יציבה, ומביאה באמת תוצאות יותר מדויקות. וככה בעצם השווינו בין המודלים וראינו איזה מודל הוא המיטבי. מבחינת פיזור של התוצאות, אז באמת יש לנו בעצם כל המודלים שלנו הצליחו לחזות את הטווחי שכר שהם נמוכים עד בינוניים. הטווחי שכר הגדולים, כמו תפקידי ניהול, הביאו פיזור הרבה יותר גדול, וגם תפקידים שהם לא קשורים למשין לרנינג ולדאטה סיינס, שרשום engineer או משהו אחר, זה יצר פיזור הרבה יותר גדול, מסיבה די הגיונית שבסוף משהו שהוא מסווג כמשהו אחר, יכול להיות שזה תפקידים שהם שונים לחלוטין, וזה מה שהיה בדאטה, אז זה הביא פיזור יותר גדול. ובגלל שבדאטה סיינס זה פחות או יותר אותו תפקיד, אז זה הביא איזשהו מוצקות מבחינת השכר.
מבחינת המשתנים שבאמת היו הכי משמעותיים, זה בעצם, כמו שאמרנו, הניסיון של אותו עובד, שזה משהו שהוא מאוד משמעותי מבחינת הקפצה של השכר, ומיקום גיאוגרפי. כמו שנאמר בניתוח של הגרפים, של המודלים, מיקום גיאוגרפי ורמת ניסיון מקצועי, זה שתי הגורמים שהכי משמעותיים להעלאת שכר, ובנוסף ניתן לראות שגם התמחות במשין לרנינג ו-AI גורמת לזה שאחוז הקבלה שלך לעבודה יעלה, וגם השכר יעלה משמעותית. גם בתפקידים שהם נחשבים אחרים ולא דאטה סיינס, זה כן משהו שמעלה את השכר. מבחינת טווחי שכר לפי תפקידים, אז ניתן לראות שבאמת תפקידים של ניהול, זה השכר הכי גבוה, מן הסתם, בין 245 ל-250 אלף דולר בשנה, תפקידים של Machine Learning ו-AI, מתקרבים לשכר הניהולי, אבל עוד לא שם, 233 עד 240 אלף דולר בשנה, ותפקידי כניסה בתחום הדאטה, זה בין 30 אלף ל-44 אלף דולר בשנה. הסיבה שזה מחושב לפי שנה, ככה מחשבים שכר בארצות הברית, הדאטה שלנו מתייחס לארצות הברית, מחשבים את זה אנואלי. מבחינת המסקנות, כמו שאמרנו, רמת הניסיון והמיקום הגיאוגרפיים גורמים מרכזיים לרמת השכר, יש בזה איזשהו היגיון, בסוף אם אתה במקום שהוא מבחינה סוציו-אקונומית יותר גבוה, אם אנחנו משווים את זה לארץ, תל אביב, המשכורות בתל אביב הרבה יותר גבוהות מפריפריה, כנ"ל זה גם בארצות הברית, אם אתה הולך לעבוד במקום בניו יורק או בלוס אנג'לס, זה שונה אם תעבוד במקום כמו אריזונה, שזה יותר פריפריאלי, ולכן פערי השכר הם משמעותיים מבחינת המיקום. כן, יש גם פערי שכר מן הסתם בין תפקידי ניהול, כאילו בין תפקידי ניהול לתפקידים של מתכנתים רגילים, גם עם בעלי ניסיון גבוה, ויש גם באמת הבדל שכר יחסית משמעותי בין תפקידי כניסה לתפקידים של, כאילו ככל שהם עולים בניסיון, יש מקפצות מאוד מאוד גבוהות בין שנה לשנה. כמו שנאמר, ידע במשין לרנינג הוא דבר שמביא יתרון משמעותי, מבחינת המשרות האחרות שלא סווגו כמשרות דאטה, במשרות שכן היה התמחות במשין לרנינג, שכר היה הרבה יותר גבוה, וזה בגדול המסקנות שלנו. תודה רבה על ההקשבה.